בוקר טוב לכולם. זה מקסים שקהל עונה לך כאחד. טוב, אז כמו שציפי, תודה רבה שהצגת אותי כל כך יפה. כמו שציפי אמרה, אני מנהל מערך ידע מניסיון בקבוצת שכולו טוב, אני עובד סוציאלי, אני גם אבא, נשוי באושר עם שני ילדים מדהימים. תודה דנה. ואני יוצר ומבצע את המופע די עם הסטיגמה כבר בערך שנה וחצי, כמעט שנתיים, שזה הסיפור האישי שלי עם מוזיקה, ועד היום שרתי את זה עם מוזיקת קאברים שהשתלבה ככה יפה במופע. ובזכות נומי היקרה, לא יודע איך היא עושה את זה, היא מתקשרת ואומרת, היי ניר, מוזמן לפה ולפה, ואם בא לך תשאיר מוזיקה מקורית, אגב יש לך? ואני באותה שנייה הייתי באוטו, מדבר איתה ואני כזה וום, רץ למגירה שלי בראש וכבר שלפתי טק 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 טק, קבלו שיר מקורי על סטיגמה. הרי כולנו יודעים שסטיגמה חברתית קיימת לצערנו, והיא מכה ומלבה את הסטיגמה האישית, העצמית, והיא מכה ומלבה את הסטיגמה המקצועית, שמכה ומלבה את הסטיגמה החברתית. להמשיך? אין צורך. אפשר גם אחרת. מסתכלים עליי, מה הם רואים? חשבתי על זה במשך שנים. מסתכל על עצמי, אולי זה בעצם קצת לא שם. מסתכל ורואה, אפשר גם אחרת. איך זה ששניים אחרים מסתכלים כבר שנים, הם עיוורים. מסתכלים עליי, שוב מחייכים, ואני שוב חרד, מלא בפחדים. מסתכל על כולם, אולי זה בעצם לא סוף. איך זה שאחד מסתכל ורואה, אפשר גם אחרת. איך זה ששניים אחרים מסתכלים כבר שנים, הם עיוורים. מחיאות כפיים לפי הקצב. או, איזה מסע. או, לרגע נראה
השקט. איך זה שאחד מסתכל ומראה